החיים באושוויץ, מבחינתי, אני מדבר על חיים של ילד בן שש, לא היו שם שום תנאים לקיום של ילד. ברור לי שהבנתי שאני נמצא במציאות שאסור לי לפקוד ואסור לי להתנגד, ואני צריך לעשות מה שיגידו לי. 4 כל המשפחה שלנו עברנו את כל השלבים, מבריחה ומניסיון לבוא להונגריה ולהסתתר אצל גרמני ולנדוד ולהיות כולם במחנות ריכוז, כל אחד במקום אחר, וארבעתנו ניצלנו. נולדתי ב-3.9.1938. אני נולדתי באזור ניטרה, והכפר שגרנו בו נקרא מיטנה נובה וס. שם מאוד ארוך לכפר מאוד קטן. עד מלחמת העולם הראשונה, סלובקיה וצ'כיה היו כלולות באימפריה האוסטרו-הונגרית, ושם השפות השולטות היו הונגרית וגרמנית. אז אצלנו בבית בעצם דיברו 3 שפות. דיברו סלובקית, ההורים ביניהם דיברו הונגרית, ועם הסבתא דיברו גרמנית. והסבים היו משפחה יחידה בכפר, והם כמקובל, היהודי בכפר מקים את החנות שבעצם מספקת את כל, בעיקר מזון, אבל מספקת את כל הצרכים של הכפר. בעצם הזיכרון שלי עולה לי מגיל 4, וזה היה בעצם ב-1942. ואז לקחו מי את הסבתא מהבית. ובעצם האירוע הזה הוא האירוע שזכור לי כאירוע שבמשפחה החדיר את השואה לתוך הבית. יום אחד באו הגרדיסטים, אלה היו אנשי הלינקה, אנשי הגסטאפו הסלובקים, ורצו לקחת, ובבית היינו רק אמא ושנינו, ואמא אמרה, בעלי לא בבית, תבואו מחר, מחרתיים, כשהוא יהיה, אני לא הולכת. באופן מוזר הם ויתרו. וזה היה ערב יום הכיפורים, בבוקר עזבנו את הבית תחת הקרנה לסביבה שאנחנו הולכים כולנו לבית הכנסת.
חיכה לנו במקום מסוים מבריח להונגריה, והיה לנו בודפסט אח של אמא, זה היה בלילה כמובן, היו לנו שני מבריחים ממלא, היו לנו איזה שני מזוודות, וכשעברנו את הגבול, המבריחים ברחו. ושמענו, אז אני זוכר, שמעתי, היו נביחות כלבים והמבריחים, כמובן ברחו עם הכסף שקיבלו, ועם כל מה שהם, עם המזוודות שעזרו לסחוב. ובלית ברירה חזרנו בחזרה לסלובקיה. באותו לילה שחזרנו, אבא הכיר באזור עיקרים שהוא יכול היה לסמוך עליהם. ואחד מהם קיבל אותנו אצלו בבית. ושם היינו תקופה מסוימת. ובשלב מסוים, אחרי חודשיים, אני חושב, הוא אמר שהוא לא יכול יותר להחזיק אותנו, כי זה מאוד מסכן אותו, ויותר מדי אנשים בכפר יודעים שאני מסתיר אתכם. ואז הוריי מצאו משפחה בעיר ניטרה, שאחד מבני הזוג היה גרמני. שחי בסלובקיה, כי עבר לשם עקב נשואה ועם אישה סלובקית. אצלם הסתתרנו עד גמר המשלוחים שהתחילו ב-1942, והופסקו, זאת אומרת, גל המשלוחים העיקרי איפשהו באמצע 43. כל התקופה הזאת הסתתרנו אצלם. היה בבית הזה של האנשים האלה, היה חדר אחד מאוד קטן, שגרנו בו ארבעתנו. אסור היה לצאת, אסור היה להרעיש, אסור היה להסתכל החוצה מהחלונות. אחר כך הייתה תקופה, בעצם יצאנו כביכול לחופשי. ההסדר היה בין הוועד היהודי לממשלה שהיהודים חייבים לעבוד בעבודות כלשהן, והיו עבודות מאורגנות, עבודות כפייה. אבא עבד בבית חרושת ללבנים, ועבדו שם 40 יהודים. ב-1944 היה המרד הסלובקי. בוקר אחד אמא העירה אותנו, אמרה, הלבישה אותנו בכמה שכבות בגדים, ואמרה לנו, תלכו לבית החרושת, שם בית אבא כבר ישנו, ותפגשו אותו. ואכן שנינו הלכנו, ועברנו גשר שראינו שעומדת שם חוליה של הגסטאפו, ואנחנו הגענו לבית החרושת. כשהגענו לבית החרושת, אבא לא היה. חיכינו, חשבנו אולי עוד מי שאמא תגיע, או שאולי עוד יגיע. עד הלילה שניהם לא הגיעו. והם נתפסו על הגשר. בבית החרושת היה מנהל עבודה צ'כי שהשאיר אותנו שם, בבית חרושת. מעל התנורים היה על יד גג, שמשם הסיקו את התנורים בפחם מין חורים, ושם היינו, והוא סיפק לנו אוכל.
אחרי שלושה שבועות הוא אמר לנו, תשמעו, יותר מדי אנשים יודעים עליכם. הוא שאל את אחי, איפה יש לכם משפחה הכי קרובה שאני יכול לכוון אתכם שתגיעו אליה. אחי אמר שיש לנו דודה בערך 30 קילומטר מניטרה, באיזה חווה, והאבא שהיה, בעלה של הדודה, הוא היה מנהל החווה הזאת. הוא העלה אותנו על פסי רכבת, הוא אמר לנו, תלכו עם פסי הרכבת, תגיעו. והלכנו 30 קילומטר. אני בן 6 ואחי בן 11. בדרך לקראת הלילה של היום הראשון הגענו לכפר ששם הסבים גרו. צ'אב קוראים לכפר הזה. כנראה אחת המשפחות שהכירו או זכרו את הסבים הסכימה להלין אותנו. וישנו שם לילה, למחרת המשכנו לצעוד בלי מים, בלי אוכל. אני הייתי פצוע, רגליים פצעים, וצעדנו ביומיים 30 קילומטר, עד שהגענו לדודה. הגענו לדודה, הם ארוזים ללכת להסתתר. ואנחנו נופלים עליהם. והם מחליטים שהם הולכים ואנחנו נשאר אצלם בבית. נשארנו שם בבית, מימים הסתובבנו באזור, היה שם איזה יער, היו שדות, היה שם נחל, ובלילה, בערב, חזרנו לבית לישון. בלילות הגיעו יהודים שהסתובבו שם ביערות בסביבה ודפקו לנו בחלונות. בעצם מלבד לאפשרות לתת לנו להיכנס שקצת התחממו, אוכל לא היה לנו לתת. אחרי כשלושה שבועות, באחד הימים שהסתובבנו בשדות, בא מישהו שם מהכפר הזה, מהחווה הזאת, ואומר לנו, הדוד נמצא בבית והוא מבקש שתבואו הבית. הלכנו איתו והגענו הביתה, ואז באמת ראינו את הדוד עם הגרדיסטים הסלובקיים, ונתפסנו יחד עם הדוד. הביאו אותנו, היה בסלובקיה, היה מחנה ששם, זה היה מחנה המעבר, שם אספו את היהודים שנתפסו באותה תקופה, למקום, למחנה קוראים סרד. בסרט היה שם מפקד גרמני שלילה אחד הוציא את כל היהודים מהצריפים ופשוט ארגן טבח. הוא הריץ אנשים בכיכר מסביב ורצו עד שנפלו או שנורו. היה שם איש שהיה שוטר יהודי בתוך המחנה והוא הכיר אותנו, והוא הוציא אותנו מהתעירוף הזה והכניס אותנו לאחד הבתים, אחד הצריפים, וכך ניצלנו באותו לילה. היינו בסרט לא זמן רב, ומשם בעצם נלקחנו ישירות לאושוויץ. והגענו ל... אושוויץ בשני או שלישי לנובמבר של 1944.
ההורים כאמור נתפסו בתחילת ספטמבר, וישר נשלחו לאושוויץ, שניהם. אמא עברה את הסלקציה ונשארה כעובדת במחנה. אבא, הוא הגיע לשם יחד עם איש שהוא הכיר אותו מניטרה, מהנדס, ולפני שהם הגיעו למנגל, המהנדס אמר לאבא, תגיד שאתה מהנדס. ואז הוא נשלח מחוץ לאושוויץ, זה עדיין מחנה של אושוויץ, לסדנה לתיגון קרונות. בתקופה הזאת, אם היינו נתפסים עם ההורים, היינו הולכים ישר לתאי הגזים, ואמא הייתה הולכת איתנו. היות והגענו ללא הורים, באיזה אופן מוזר שנינו הכניסו אותנו למחנה של הגברים, למחנה העבודה. שם גרנו בצריף שהוא היה לנערים שעבדו בשירותים של ניקוי המחנה וכו וכו. אבל החיים באושוויץ, מבחינתי, אני מדבר על חיים של ילד בן שש, לא היו שם שום תנאים לקיום של ילד. ברור לי שהבנתי שאני נמצא במציאות שאסור לי לפקוד ואסור לי להתנגד ואני צריך לעשות מה שיגידו לי. ודבר נוסף היה אוכל. הוא היה לחלוטין בלתי אכיל. זאת אומרת, מה היה אוכל? פעם ביום, בערב, חילקו חתיכת לחם עם מרגרינה, שאמרו שהיא עשויה מפחם, ובבוקר היה איזה משקה חם דלוח, ובצהריים היה איזה מרק, שאני לא הייתי מסוגל לאכול אותו. אחי לא היה איתי כל היום, כי הוא היה בעבודה. הסתובבתי בעיקר בחוץ, לאורך הגדרות, ונשארתי בצרי. לא עשיתי כלום. לא היה מבוגר שהסתובב שם. כולם היו בעבודה. כשהיינו היינו באושוויץ, ואימא הייתה עדיין באושוויץ. לפנות ערב אחד, באו אחד הבחורים שהיה בצריף, אנחנו הכרנו אותו, הוא היה משכן שלנו בסלובקיה, הוא היה בן 17, הוא היה מבוגר מאיתנו. הוא בא פתאום ואומר, בואו איתי למהר לגדר. אותי הוא לקח על הידיים ושמוליק הלך, וראינו בחוץ את אמא, מעבר לגדר. אז מצד אחד היא מצאה שלפחות אנחנו חיים עד השלב הזה. פעם אחרת, אמא עוד פעם הצליחה להתקרב לגדר שלנו, וזה היה בערב. ושמוליק, אחי, הצליח לצאת ולראות אותה. ואז היא זרקה לו 12 קוביות סוכר. והוא הצליח למצוא אותם בתוך השלג. ובא, חזר לצריף, והתחלקנו כל אחד 6 קוביות, ועשינו חגיגה קטנה. אני זוכר את לפני שהשחרור, את היציאה למצעד המוות. שעה מוקדמת בבוקר העירו אותנו בצעקות, והוציאו אותנו החוצה, סידרו אותנו בשורות, כל צריף בפני עצמו,
ויצאו במרווחים כל צריף בזמנו הוא. היה כבר חושך, בא אליי חייל גרמני, הוא היה צעיר, הוציא אותי מהשורה, אמר לה, תיכנס פה לצריף הזה. התפרצתי בבכי, שאל אותי, למה אתה בוכה? אמרתי לו, יש לי פה אח ואני לא נפרד ממנו. הוא תפס אותו והוציא גם אותו. ושנינו נכנסנו שם לצריף. זה היה בין חיים למוות ודאי. לא היינו מגיעים למצעד. הרי אחרי הצעד המאה הייתי כבר לא הולך. לאחר שיצא מצעד המוות, הגרמנים עזבו את המחנה, ומי שנשאר, נשארו המתים והחיגרים, והילדים מהמחנה הנשים, ואנחנו. ב-27 ינואר הגיעו הרוסים. אני לא זוכר אם אני מיד הבנתי את המשמעות של העניין, אבל מיד עם הפגישה הראשונה עם החיילים, מיד ראיתי שמתייחסים אליי אחרת, ובעצם העבירו אותנו מבירקנאו לאושוויץ, שם ריכזו, באושוויץ היו בתים יותר מסודרים, וזה היה המחנה הלוגיסטיקה, שם ריכזו את כל מי שנשאר בחיים. והיינו שם עוד 3 חודשים, עד שסלובקיה, צ'כוסלובקיה שוחררו. ואז העבירו אותנו לקטוביץ. אחרי 2-3 העבירו אותנו לסלובקיה, לקושיצה. ושם היינו בבית יתומים. אחרי זמן, לא יודע, כמה שבועות, בא בן אדם וקראו לנו, שהיה לבוש בלויים, צלקות של מכות קור על הפנים, צולע, וזה היה אבא. עכשיו, אבא עבר בקטוביץ ונרשם באותו משרד שרשמו אותנו. והרשם שרשם אותו אמר, תשמע, לפני יומיים עברו פה 2 ילדים שקוראים להם שלזינגר. אז הוא שאל, ומה שמם הפרטי? הפקיד אמר את השמנו, ואז היה ברור לנו, לאבא היה ברור שניצרנו. ומשם הוא כמובן כבר לא יכול היה לחכות לשום דבר, ועשה כל מאמץ, ואמרו לו לאנחנו נשלחנו, ועשה כל מאמץ בשביל להגיע אלינו. אבא היה במצב נורא, אני זוכר רק שבכיתי, אבל לא יודע אם ממראהו או מההתרגשות, אבל המראה שלו היה פשוט איום ונורא. והוא אכן אושפז בבית חולים, ואנחנו כל יום הלכנו לבקר אותו בבית החולים. אבא שכר סוס עם עגלה, כי רכבות לא פעלו וכל הקשרים היו מפוצצים. והגענו, אחרי כמה ימים, הגענו לביתה של הדודה, ששם נתפסנו, ושם בעצם היא ואנחנו חיכינו שאמא תגיע,
הדודה חיכתה שבעלה יגיע. ואימא הגיעה, גם כן במצב נפשי וגופני, אחרי מחלת טיפוס קשה. מה שברור לי שהדודה היו לה רגשי אשמה עמוקים. הדודה והבת דודה נשארו בחיים. ואחרי המלחמה, אז לבת דודה קוראים חנה. פתאום חנה אומרת לי, תשמע, אתה יודע, אמא שלי אמרה לי שעל הימים האלה את לא מחליפה מילה לא עם פלקו ולא עם רובינקו. זאת אומרת, לא איתי ולא עם אחי. ואז נפל לי הסימון שהאישה הזאת מסתובבת ברגשי אשם. לי אין שום מרירות כלפה. אני לא שופט אותם באופן מוסרי, באופן מוחלט. הם עשו דברים בתנאים שלא צריך להעמיד בהם בני אדם. כנראה שבתנאים קשים, לא נורמליים, לא אנושיים, אנשים לפעמים נוהגים גם ברציונליות. אני חושב בכל העומק ליבי שהם קיבלו החלטות נכונות. מבחינתי זאת הייתה תקופה מאוד קשה. כי בעצם הייתי גם דור ראשון, אבל גם דור שני. ההורים חזרו מהמחנות, וכל אחד עם הנחות שלו, בתנאים מאוד קשים. והתקופה הזאת הייתה בשבילי תקופה מאוד קשה. אמא בעצם נפגעה נפשית. אחת הפעמים הבנתי שהמחלה כבר הייתה כששם. ואבא היה איש מאוד עמיד מנטלית, והוא עבר דברים מאוד קשים. הוא חזר מבחינה נפשית, אני יכול להגיד שחזר מישהו לא פגוע זה הוא. אף על פי שהוא מהמשפחה שלו נשאר יחיד. כל משפחתו, אמו, אח ואחות, דודים, בני דודים, כולם נרצחו במחנות. ארבעתנו, כל המשפחה שלנו, עברנו את כל השלבים. מבריחה ומניסיון לבוא להונגריה ולהסתתר אצל גרמני ולנדוד ולהיות כולם במחנות ריכוז, כל אחד במקום אחר. וארבעתנו ניצלנו.